אל החולות של המדבר היה שולח. ליטפו את גופה הרך והסופה טרפה הכל. חדה להיות כמו חולות, אני רוצה אותך כמו סלע. אז הבטיח לא לנדוד שוב כמו החול. והכבשים פעו בוודי כמו חליל. הפשטות הזאת כובשת. בואו אחריי, כל הכבוד, אין מה לעשות. כל פעם הפשטות הזאת של רומה היא כובשת. אנחנו רוצים לשמוע כמובן את דעתם של המנטורים האחרים. אחריכם, אחריכם, גבירותיי ורבותיי. מה זה? שם, שם אנחנו. אביב, שנייה לפני שאני משחרר אותך ללכת ולהתארגן להופעות שלך עם הנבחרת שלך. בשתי מילים על רומה, מה חשבת? לא יאמן הדרך שעשתה מיה שהתחילה פה באודישן ועד היום. זוכרת אחרי זה התחיל הכל? זה ממש השתנה לטובה וזה מדהים. בוא שנייה נראה, אני זכר איך היא התחילה. סתם, לא הרי. אבל מקסים, באמת, סחר שלומי על הליינים שלו. מאוד מאוד יפה, מאוד אוהב אותך. הכי אוהב אותך את השלומי בקבוצה. מקסים, את שרה מקסים, את מרגשת באמת. תודה. ואביב אומרת, זה באמת עם עיניים נוצצות. אתה יכול ללכת לתפוס את מקומך, אתה עוד שנייה עולה עם הנבחרת שלך. עכשיו לעוף. עכשיו, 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 יאללה, טוס. יאללה, בהצלחה. בהצלחה. בהצלחה לאביב גפן. מוש, מה חשבת אתה על הביצוע של רומה? תשמע, רומה, אתה יודע, זה לא יומן, היא עולה וזה כמו פרח לוטוס שנייה לפני שהשמש נוגעת בו. ואז זה נפתח ופתאום פורחת על כוחה כזה, זה מדהים. זה כל פעם קורא לי מחדש, זה לא שאני אמרתי, לא שאני אמרת שירי. בכלל השיר יונתן וכאלה, וזה עדיין יעבוד עליי. אני ממש אוהב אותך. תודה, גם אני אותך. רוצה לשמוע גם את שרית. רוצה לשמוע גם את שרית. אני מתה על העיבוד הזה שעשית, שלומי. ממש ממש יפה. שזה הייתי מת לשמוע אותך. אוקיי. באמת עיבוד מהמם. ורומה, אני כל הזמן מרגשת. היא מרגשת אותי כל פעם מחדש, ואני אוהבת אותך מאוד. יש לי שאלה, שרית. כן. הפשטות הזאת שיש ברומה, הצניעות הזאת, זו תכונה שהיא חשובה לאומן? אני חושבת שזה ערך מאוד מאוד חשוב, הצניעות והצניעות, כי דברים יכולים להשתנות אצלנו כאומנים. יום אחד אתה למעלה, אתה למטה, צריך לזכור מאיפה אתה בא ולאן אתה הולך. זה דבר שמאוד מאוד חשוב. גדול, גדול. להישאר עם הרגליים על הקרקע. ואצל רומה, הצניעות זה הדבר הכי בולט. הכי בולט. וגם יש לה מנטור שדואג לזה, וראיתי שקצת היית מודאג בעצמך. כן, הייתי מודאג, אתם לא יודעים, אבל אני יכול לספר, נכון? רומה הייתה מאושפזת, פשוט שחררו אותה, היום רק לתת את הביצוע הזה, ופשוט היה לי כל כך קשה, היא חולה הילדה, ותראו איזה ביצוע מדהים. זה לא נשמעת בכלל חולה. מה קרה, אבל רומה? זה היה לי לא אושר כל כך. הרגשת אותו? מה היה בדיוק? דלגת כזה בגרון, אבל הרגשתי לא טוב, טיפלתי. עכשיו יותר טוב. שלום לכם גולשי דה וויס היקרים. אם אתם רוצים לצפות בקטעים נוספים, לחצו כאן למטה וירשמו לערוץ שלנו.